אבל לבטוח בצבא זה כפירה. לבטוח בנשק זה כפירה. אני עושה את שלי השתדלות, עכשיו אתה תעשה את שלך ריבונו שלמה. הופה, עכשיו זה כבר מערכת מושלמת. עכשיו אפשר לצאת לדרך. אחים יקרים, תחשיבו טוב למה שאני אומר לכם. אם אנחנו נלמד את הפרקים בחיים האלה של היום יום שלנו עכשיו טוב, אנחנו נראה אותם בתוך פרשיות השבוע. אם נלמד אותם נדק היטב ונלמד מהאבות שלנו איך הם הלכו, איך יעקב התכונן למלחמה, לתפילה לדורון ולמלחמה. קודם כל תפילה. אחרי זה דורון, מה שאתה רוצה. אבל לפני תפילה אין כלום. מה כתוב בהלכה? בבוקר לפני התפילה אסור לעשות כלום. מה זה אומר? תדע לך אח שלי, שום דבר בחיים שלך אל תעשה לפני תפילה. אתה רוצה להצליח? קודם כל תתפלל. לא משנה מה אתה חושב, לא משנה אם יש לך אפילו את כל הקלפים ביד, בטוח שאתה מצליח, אל תאמין. אתם יודעים כמה פעמים אדם הלך בוודאות שהוא הולך להצליח והוא הלך ונכשל? אתם יודעים כמה פעמים אדם הלך בוודאות שהוא הולך להיכשל והוא הצליח? יש בזה כללים? זה הלך עם גאווה, אני מצליח, אח שלי, סגור עליי. סגור, אתה תורש סגרו עליך באמת. אתה בא פתאום, רואה, הכל התהפך. למה? בטחת בעצמך, כוחי ועוצם ידיעו, כשכו להתראות, כך כותב הפלא, כך כותב רבנו בחייה בספרו. כך הוא כותב מפורש, שמי שבוטח בעצמו, כשכו, אתה מסתדר לבד, אני הולך, משאיר אותו להנהגת הטבע. אבל אם אתה הולך בריבונו של עולם, נכון, על פניו נראה שהכל בסדר, אבל אני עדיין לא מאמין בכלום, תעזור לי. או, אתה רוצה אותי? אני איתך. אדם קל שכן, שבא ורואה ששום דבר לא הולך ואין סיכוי אחד למיליון. בונו של העולם, אני רואה שאין סיכוי אחד למין, אבל אני מאמין שאם אתה תעזור לי, אני אצליח. פתאום כל השערים נפתחים, נגעת בכל נהיה זהב. יש בזה כללים? לא. No.